של ראש הממשלה יצחק רבין, אשר נרצח זה סוף עצוב. הרגשה כבדה. כבדה משום שאני מרגיש שנאלצתי לסיים תפקיד בטרם עת. אני חושב שמדינת ישראל אולי איבדה את ראש הממשלה שהיה לו סיכוי טוב יותר מכל אחד אחר לקדם את השלום ולמנוע את המלחמה. העובדה שמטורף אחד, פוליטי, נפשי, יכול היה לעשות את זה, זה חמור. אבל זה יכול לקרות מחר בעוד מקומות. אני יודע שיש הסתה פרועה, אלימות מילולית, אלימות ברחוב הישראלי. אם יש אלימות בכנסת, יש אלימות בנהיגה, האלימות, כמו המשמעת בצבא, איננה ניתנת לחלוקה. מי שרוצה להתעלם מעובדות, זכותו. מי שרוצה לקדם את השלום ואת תחילת הפתרון, לא יכול להתעלם איתך. נשבר משהו. נשבר משהו בעולם המושגים המוסרי. להוקיע אותה, לבודד אותה, זו לא דרכה.